והנוכרית. יש למעלה מ-20 פוסקים שאומרים שזה אסור בהחלט. שזה אסור בהחלט. לצאת בפאה נוכרית מחוץ לבית. רשות הרבים. זה כשמו כמו שיוצאת בראש מגולה. כמו שאסור לאשת איש לצאת בראש מגולה בראש שערות שלה, כך גם כן אסור לה לצאת בפאה נוכרית. היה גאון עצום שמו פנחס הורוביץ. הפלאה, בעד הפלאה. הרב פנחס לוי איש הורוביץ. היה גאון עולם היה. הוא בדינו. לקח אותו בדין עמו. ולקחו ספר תורה עמהם ועשו חרם כל אישה שתלבוש פאה נוכרית. מי יכול לעבור לחרם של אדם גדול כזה? היה ענק, גדול בתורה. לעבור עד החרם שלו? מי יכול לעבור על זה? מלבד כמה גאונים שכתבו בפירוש שזה אסור. הגאון מווילנה כותב בספרו על המשניות, כותב בפירוש שזה אסור. הגאון יעבץ מעריך בספר מור וקציעה, וגם בספרו של רב יעבץ, כותב בפירוש, הדבר הזה אסור בהחלט. החתם סופר כותב אחרי שהגאון יעבץ כך אמר, ודאי שאסור. מהר"ש חיות, בסביר חיות, כותב יש לו תשובות, כותב בתשובתו, כבר אסרוה גדולי עולם, ואין מכירים בה רק לאפיקורוסים, כך הוא אומר. המינים לאפיקורוסים הם שמכירים בזה. וכולם נזהרים בזה. ובחיים בצנז, בספר דברי חיים. אומר, זה רק אלה השחקניות, פרעות, פירוצות, אלה הם שהתחילו בזה. ולמדו מהם כמה אנשים. מתערבו בגויים ולמדו מעשיהם. לצערנו הרב, אני שומע כמה בנות צדיקות שאוהבות דווקא לחסות ראשם למטפחת או בכובע. והבחורים עם האברכים של ישיבה, אוי להם השברם, מחליטים שבשמיים, דורשים מהנשים, מהבחורות האלה, לא ישתדחו איתם, אז שיבטיחו שהם ידרשו פאה נוכרית. איזה אברכים ישיבות אלה? עמי הארץ בורים רשעים. אלה אנשים שדורשים דברים כאלה. אלה לומדים בישיבה? מה לומדים תורה? תורה שלהם כמו דואג האדומי, משפה ולחוץ. עתידי בתיין תדין. עצי ארזים, ספר עצי ארזים על אבן העזר, אומר, בטוחני שכל רב שיקד בפאה נוכרית, עתיד הוא לתיין תדין.